נומי, מה הסוד שלך? שיש לי אוסף בלתי, לא יודעת איך לקרוא לזה, של נילונים. מה מיוחד בהם? שיש אותו הדבר ויש שונים. מאיפה יש לך? תספרי לנו מה מכיל אוסף הנילונים שלך. אני מתביישת. לא, לא, תגידי. לא, אני לא רוצה. אז אני אגיד. אני אגיד. מהשקם של הימים ההם. ומה עוד? מאיזה עוד מקומות? יש לך נילונים מיוחדים? שאני שומרת. שאת שומרת? כן. איזה? אני לא יודעת למה. לא, לא שאלתי למה את שומרת, זה אנחנו יודעים. לא, אני לא יודעת מה הסיבה. בסדר, אבל איזה נילונים את שומרת? מה? מיוחדים. מה מיוחד בהם, למשל? לא יודעת, אבל ככה אני החלטתי. יש עוד אנשים שחולקים איתך את ה... איה. וכמה מגירות נילונים לאיה יש? יש המון, גם כן, בלי סוף. כמה מגירות לך יש? אני לא יודעת, המון. למה את שומרת אותם? לא יודעת. מה נחשב בעינייך נילון מיוחד? חדש. צבעוני של חברה מיוחדת, לא? לא. כשהוא חדש, ואז את לא משתמשת בו? את שומרת אותו? אני מקפלת, כן. מקפלת? תגידי, את רוצה, רצית פעם למסגר את הנילונים ולתלות אותם בחדר? לא. אז למה את לא מציגה אותם? כי זה שלי, אולי ירצו את זה. עיקר שזה נילונים ולא ניילונים. מה ההבדל בין נילונים לניילונים? שככה איה ואני קוראות לזה. וזה בא בגלל שהיינו בניג'ר? לא, לא יודעת. לא, מה פתאום ניג'ר? ניג'ר לא... כי נילון, היינו קוראים זה נילון. יכול להיות, אני לא זוכרת. אוסף הנילונים של נומי. את רוצה להראות לנו אותם? לא, כי תרצו אותם.